בחברון שירתתי בחורף בין 2004-2005, בתוך שכונה, חברון עיר פלסטינית, יש שם 180 אלף פלסטינים שחיים שם, בתוך העיר, בעיר העתיקה, יש את היישוב היהודי, כמה מאות משפחות יהודיות שחיות שם, בגלל שמקום מאוד מאוד קדוש, יש, כל הבתים הפלסטינים שמסביב ליישוב היהודי הם בתים ריקים, נטושים, לא ברור אם אנשים עזבו או שאנשים הוכרחו לעזוב, יש חנויות פלסטיניות נטושות, יש רחובות מסחרים מאוד מאוד גדולים שהם ריקים, שאסור להיכנס אליהם, לפחות כל התקופה שאני הייתי, החנויות האלה היו סגורות. יש אחת העמדות שקוראים לה 4-5, בגלל שני שערים שהיא שומרת עליהם, 4-5. יש שם הבית שקראנו לו בית המשפחות, בית שחיות בו 4 משפחות פלסטיניות. המשפחות הפלסטיניות היחידות שחיות ממש בצמידות ליישוב היהודי. המקום הזה, יש שם מין רחבה כזאת שהיה בה הרבה מאוד חיכוכים, בגלל שהמשפחות עוברות כשהן יוצאות מהקסבה, מהשכונה הערבית שיש שם, שצמודה ליישוב היהודי, עוברות מהקסבה לתוך הבתים ש... ועוברים שם גם הפלסטינים שעוברים בין השכונות היהודיות. אני זוכר באחת השמירות שהיו לי בעמדה הזאת, שמירה, אירועים שקרו שם כל הזמן. אז פטפטתי עם מספר ילדים יהודים, ילדים מתנחלים מיישוב היהודי, ילדים מאוד מאוד צעירים, בני 7-8. סתם דיברתי איתם, מה נשמע, זה להעביר את השמירה. ואז ראיתי שהבת של ג'אברי, אחת המשפחות שחיות שם, באה להיכנס, באה לצאת מהקסבה ולהיכנס לבית שלה. ילדים, איך שהם ראו את זה, הם רצו משם, רצו לתוך השכונה. היא באה, התחילה לעלות במדרגות, ואז עפה לה מתח של אבנים. סתבר שהילדים הקטנים רצו מאחורי איזה מחיצה, איזה מין מחיצת פח שהייתה שם, וזרקו אבנים על, על הנערה הזאת, סטודנטית, בערך, בטח, בערך בגיל שלי עכשיו. אני אמון על ביטחון הגזרה, ולכן הביטחון והשקט בגזרה, היה עוד חייל בעמדה, ואני רצתי אחרי הילדים האלה. ואני עם קרמי, עם אפוד קרמי, ועם ציוד, וחורף, ופליז, ונשק והכל, אני רץ כמו איזה טמבל אחרי הילדים האלה, ואני זוכר שרדפתי אחרי איזה ילד, אני ראה תימני כזה עם פאות, והוא נפל על, על הרצפה, ואני עומד מעליו עם הנשק, כולי חייל גיבור, מתחתה ילד בן 7 שזרק אבנים על סטודנטי, ואין לי מה להגיד לו, מה אני אגיד לו, אל תעשה את זה יותר אף פעם, אין לי שום דבר להגיד לו, אין לי שום דבר לעשות מולו, אני יכול לעצור לו, אני יכול להקוט אותו. אמרתי לו, אל תעשה את זה, עזרתי לו לקום והוא הלך. לסטודנטית לא היה לי שום דבר מה להגיד, לא היה לי גם שום דרך באמת להגן עליה. זה סיפור אחד, וכל הזמן האינטראקציה הזאת שהייתה בעמדה הייתה מייצרת כאלה התנגשויות. אם הייתי רואה ילד פלסטיני זורק אבנים על יהודים, היה, בכל התקופה שהייתי בחברון היה פטרול אחד שבו, כשהלכנו בתוך קסבה אבו סנינה, שזרקו עלינו אבנים, על פטרול של 8 חיילים ממדים, רדפנו אחריו, נכנסנו לבית שהיה הכי קרוב לאיפה שאיבדנו אותו, נכנסנו לבית, בדקנו את כל מי שהיה בבית, הוצאנו אותם החוצה. בקיצור, אם אני רואה פלסטיני זורק אבנים על יהודי, אז יש לי מה לעשות.